טוב חברים מתאילנד, כן, נחתי היום בתאילנד. אני רוצה לדבר איתכם על וויל סמית, על הסתירה, על הדרך האמצע. כי אנשים אומרים, וואלה, יש כאלה שאומרים, אני נגד אלימות, אבל כשפוגעים באשתי, אז אלימות מוצדקת. אם אתה חושב שיש מקרים של אלימות מוצדקת, אז אתה אלים. אז איפה הדרך האמצע? אבל כולנו אוהבים את זינדין זידן, שהשחקן כדורגל בגמר גביע עולמי לכלך על אחותו, אמר משהו, והוא נגח בו והעיף אותו מהמשחק הכי חשוב בקריירה שלו. כולנו אוהבים אותו. כולנו מחר אוהבים את וויל סמית שלא אכפת לו והולך ונתן סתירה. ומצד שני, אנחנו נגד אלימות, אז מה יהיה? אתמול הייתי בטיסה, 10 שעות לתאילנד, היה איזה ילד, תינוק, לא ממש תינוק, קטן שצרח כל הטיסה, אבל צרח בכוונה דרמטי כזה. אף אחד לא אמר כלום גם אני, כי אני בודיסט, נחמד, אני לא אומר כלום וזה. עד שמישהי התחילה לצרוח, שימו לו מוצאת, שימו לו זה, ואמרתי, על כל הכבוד שהיא צועקת. משהו באהב שצעקו על, על האמא הזאת של הילד הזה. אז איפה האמצע? אבל מה שתצעוק על תינוק, קבל את זה. אז דרך האמצע היא משהו של ההבנה של כן, אנחנו נגד אלימות. וכן, לפעמים אנחנו מקבלים את זה שאנחנו מגיבים קצת אחרת, וכן, מותר לנו להגיד ומותר להיות אנושי. יש משהו באנושיות שהוא אחלה, ויש משהו אנושי בזה שמישהו אומר לשתך והיית קצת אלים. נכון, אנחנו נגד אלימות, אבל אנחנו מבינים, אנחנו יש לנו אמפתיה גם לוויל סמית שהוא האלים, ואת זה אנחנו רוצים להביא לעצמנו. להבין שכן, אנחנו נגד אלימות, אבל יש בנו גם אלימות, ויש לנו גם אמפתיה לעצמנו, שאנחנו מגיבים אנושי, ואנחנו כן, אנחנו לא מושלמים, ואנחנו לא רק אהבה ואור, אנחנו לפעמים אלימים, ולפעמים תוקפים, ולפעמים נפגעים, ולפעמים מרביצים. אנחנו אנושיים, וכשאנחנו מביאים חמלה לאנושיות שלנו, ואני מקבל את העובדה שבא לי לצרוח על ההורים האלה, ואני לא רק, וואו, מקבל כל מה שבא, יש לי איזה אהבה לעצמי, וכשאני מביא את זה לעצמי, אז אני גם יכול להביא את זה לאחרים. ואני יכול לקבל יותר בקלות, איזה שהתינוק צורח כל על ה... מה לעשות? אני מביא איזה חמלה להורים שלו שקשה להם, שכולם כועסים עליהם. אני יכול להביא גם את זה, כי אני מקבל את עצמי, גם עם האלימות שבי. אז זה לא אומר שאני מודד את האלימות, זה ממש לא כזה, זה משהו בקבלה. ולכן כולנו יש לנו סימפתיה לוויל סמית, ואנחנו לא יודעים מה לעשות עם זה, כי אנחנו אומרים, אבל מה, אנחנו מודדים אלימות? כן, גם וגם. יש לנו אמפתיה לאנושיות, ומצד שני אנחנו לא רוצים לעודד אלימות, וזה בסדר, זאת דרך האמצע, אפשר להיות שמה, בשתי המקומות האלה. אז קודם כל קבלו את עצמכם באנושיות שלכם, והקבלה הזאת היא לא לעודד התנהגויות אלימות, היא להפך, היא להרגיע, לקבל את האנושיות שבנו. אז כאן מתאילנד, אני מאחל לכם שיהיה לכם יום מקסים, ושתקבלו את עצמכם, ואנחנו נדבר כל יום בשעה הזאת, בשעה 8 בבוקר שלכם. שיהיה לכם יום מקסים, קפונקאפ.